יש לנו בעיה, רבותיי, אחד הבעיות של בני האדם אוהבים להתווכח עם אנשים. מתווכחים באמונה. בא איזה דוד חילוני, בא איזה חבר חילוני, לא יודע מי, בן אדם שהוא רחוק מתורה, כי אם תחווה קשת. אני לא אומר חילוני. אני אומר אנשים רחוקים. יש כאלה שהם רחוקים כי אם תחווה קשת. הם לא יודעים מה זה שבת, מה זה כיפור, כלום, אין להם שום קשר לתורה. הם חונכו על ברכי הבעל. על ברכי החילוניות המובהקת של כוחי ועוצם ידי. אין בעולם כלום חוץ מה שאתה רואה בעיניים. אני אמרתי לכם פעם, היה איזה ילד תימני בכיתה, אז המורה אמרה, ילדים, מה? תגידו, אתם רואים אותי? כן, סימן שאני קיימת. אתם רואים את הלוח? כן, סימן שהוא קיים. אתם רואים את הבלטות? סימן שהם קיימים. אתם רואים את המאוורר? סימן שהוא קיים. אתם רואים את אלוקים? הוא לא, אמרה שזה משהו לא קיים. יש שם ילד תימני אחד, יודעים, מורי בבית, נכון, שמו אותם בספר חילוני, אבל... מפגר את זאת. אמר ילדים! אתם רואים את הלוח? כן, סימן שהוא קיים. אמרה יופי, הוא חוזר על זה, יפה. אתם רואים את הרצפה? כן, סימן ש... קוראים את התקרה, כן. אתם רואים את השכת של המורה? לא, סימן שאין לה. יש לך שכל? מישהו רואה אותו? מפל את המוח. לא רואים? מה שלא רואים לא קיים. מה שלא רואים לא קיים. כמה המדע מדבר על דברים שאתה לא רואה שהם קיימים. מה, אנחנו מבינים משהו מהחיים שלנו? בכי המדע גילה את כל מה שיש בבריאה. כל היצורים שיש בבריאה. מקומות שהם לא האמינו שיש שם חיים, הם מצאו שם חיים. כי הקדוש ברוך הוא השתבח שם את הילד לא מוגבל משום דבר. וזה כל אחד מאיתנו רבותיי צריך לדעת. אני עובד את הקדוש ברוך הוא לא כי אני מבין אותו כמו שאמר רבי יהודה הלוי. לא הייתי רוצה לעבוד לאלוקים כזה שאני מבין אותו. לא רוצה. אם אני מבין אותו אני והוא באותו רמה חלילה. אבא שלי כזה גדול שאין לי אפילו השגה בו יתברך. אפילו המלאכים המשרתים לפניו אין להם השגה בו יתברך שנאמר איה מקום כבודו לארצו. אין להם שום השגה בו יתברך. אז אנחנו, בני האדם, יצירי חומר, מאבק דק, אנחנו, מאיפה אתה הולך, בן אדם?